אני לא זוכר כמה זמן אני תקוע פה. האם נעזבתי לנפשי בשטח אויב? אני מניח לתמונה לדבר אליי, ואני שומע אותה באוזניי אומרת, אתה מבטיח לי לעזור. להפליג על כנפי הדמיון. זה היה ערב חורפי גשום. היה נראה כמו כל יום רגיל. אתה מר בלום? אני זקוקה לעזרתך. במה אני יכול לעזור? רק שמאותו יום, היה אילו שבו יותר למסלול.